שוכבים על הבטן. אני היום אכן סלט ירקות על הגב של הילה. אני לוקחת עגבניה שהיא עגולה, ציירתי לך עגבניה על הגב. אני לוקחת מלפפון שהוא ארוך, לא, רק על החולצה, שהוא ארוך וירוק. אבל ככה אני אוהבת שעושים לי מתחת לחולצה. בסדר, אבל המשחק הזה הוא עם החולצה בלבד. עכשיו אני חותכת את העגבניה לקוביות. עכשיו אני לוקחת את המלפפון, ירוק וארוך, חותכת לקוביות. עכשיו אני מערבבת, פה שמתי את הקערית, ואני אוספת עכשיו את הכל ושמה בקערית. אוספת ושמה, אוספת ושמה. מערבבת והסלט מוכן.